אני לא אוהבת המילה אקטיביזם, אני אוהבת את איך זה נשמע, אני לא אוהבת את הקונוטציה. המופע, אני הסברתי עכשיו, כשאני מנסה להנחיח את אדם, את האינדיבידואל במופע מול עצמו, וזה מה שקורה במופע, אני גורמת לך להיות אקטיבי, באופן שאתה לא יכול להיות כשאתה פסיבי מול היצירה. כן, אבל הכוונה שלי יותר אקטיביזם חברתי, כי יש לך הרבה עבודות שהן ממש... מה יכול להיות יותר אקטיביזם חברתי מזה שאני בתוך קהל, על אותו מרחב, לא היה דבר כזה לפני כן. מבינה, זה היה... כן. ואת הושפעת מפרפורמנס בעצם שהיה בחול, את ידעת על... אני לא, אני, היום אני כבר לא יודעת מה אני ידעתי. אוקיי. אבל אני יודעת שלא ידעו פה בארץ, ובגלל זה קיבלתי תגובות כאלה. שם לקדים זו יצירה עלי לגור בתל אביב, זכתה בפרס, יש לי את הוידאו של זה, ודני ואני התעסקנו בכל העניין של לגור בתל אביב, ובשאלה להיות יהודי בתל אביב, לא גרנו, לא קנינו אף פעם בית ביפו, כי זה בתים שהיו שערבים שעזבו. זה הכל לפני, זה תחילת שנות ה-80, זה לפני שהפך להיות כל כך להיות אופנתי, להיות אקטיביסטי, ובטח לא בתל אביב. גם אנשים זוכרים שהופעתי בגלריה בשנגן, אני לא זוכרת, הופעתי בגלריה בוקרשוב, הקו הירוק מחפש, מחפש משהו, מה הוא מחפש? אני הופעתי, אני זוכרת באיזה מחאה של נשים, זה בשנות ה-80, אני זוכרת שאני שרה פה, כששנקין היה משהו אחר. העניין של החברה, זה שומעים את זה במילים שלי, בלי להגיד את המילים אקטיביסטית. זאת אומרת, אני גרמתי חוסר שקט, זה כל מה שאנחנו קוראים, ובמיוחד להיותי אישה. שזה סופר אמיר, היום אני קולטת גם איזה מין אישה הייתי, נורא נורא נמונת, כמו שדרות אמרת, הייתי ילדה כזאת, כאילו לא, כן, מדברת בשפה של אישה, גם מדברת על רגשות, מדברת על פרובוקציה ולא מינית, כאילו הייתי יפה ולא הייתי סקסית, הייתי שמנמנה, כאילו לא, עם הצילומים. אחד הייתי חברה של חברה לא רומנטית של שרון קרן וגבי קלייזמן. כן. הופעתי לפני שמזרחי עשה את המופע הראשון. הופעתי ממש כאילו, אפילו לפני ש... איך קוראים לה? אפרת נתן שפחה את החלב. עשינו את המצעד נגד המצעד, זה היה אחרי מלחמת. תספרי קצת על המצעד. אני רק זוכרת שהלכנו ברחוב ביהודה והיינו שם נשים עם עגלות. אני הייתי, שוב, בת כמה הייתי? בת 70? בת 22 או 21? זה אחרי ההופעות שלי. כבר הראשונות שקיבלת רוח של מה שהם עשו. בצלאל היה התנגדות, זה חלק מהמרד, ג'ון בייל, שאפשר עוד לראיין אותי, הוא זוכר אותי. היה מתווכח איתי אם זה אומנות, אם זה לא אומנות, ואני בכלל לא מבין אותך, אם זה מין, את ילדה או את גאון? כאילו ממש, במיוחד הגברים, כאילו מה זה? ואוסוולד רומברג אמר, טוב, אני אלמד אותך, אמרתי, מה בדיוק תלמד אותי? הייתה תרבות של גברים, אז בארץ. אני הופעתי כאישה, ראיתי, מה זה ילדה? הייתי ילדה שמנמנה, עם פרצוף מתוק, לא ידעתי להתבטא, הייתי רגשנית כמו שאני היום, אבל גם לא הייתי, הביטוי שדיברתי כמו שגם היום יש לי צורת דיבור נורא שונה. גם כשאני מרצה לוקח איזה פעם, פעמיים לסטודנט, גם להבין גם מסרים וצורת סגנון דיבור שונה, אז זה היה עוד יותר, כן? ואני זוכרת, ואז רודבל אומרת, כן, את היית, רק הרגישו שיש איזה פרץ עצום של צורך להתבטא, אבל כאילו דיברת בשפה אחרת, וגם זה היה לגמרי עולם של מאצ'ו. נורא נורא. ואפילו יוכבד ויינדר התעסקה בלידה, ועשה את זה כמו גבר. כן? ופתאום אני באתי ממקום, וזה ההופעות הראשונות שלי ועד היום הזה, שבעצם נורא מנחיכות את הצופה בפני עצמו. את בעצם שואלת את עצמך, מה את חושבת על זה? את פתאום מודעת כצופה. מה אני מרגישה? מה אני...
מה זה עושה לי? אני אוהבת את זה או לא אוהבת את זה? כאילו זה נורא נורא מנחיח רגשות שלך ואגב, האם זה אומנות, זה מה שבצלל אומר, האם זה, בעצם זה תופס אותך מתחת לחגורה. זה לא מאפשר לך גם לראות את זה עוד פעם, כי זה one time performance, זה, וזה מה שרציתי. רציתי שהאקט התרבותי בעצם שם אותך במקום שזה לא רק זה מעניין, אלא במקום שבעצם גם האישיות שלך, שמאחר כצופה, משחקת ועושה את האינטראקשן עם הסיטואציה.